to notice when the call came down the line. יש הצטרפות, הנה הכדור, יופי, יופי של גול, אחת אחת, שמאל, בוזגלו, פסטם על הקר 43, והשער הזה, שלמה, תענו, תענו. אחרס כמובן, אימא, 1-0 לישראל בדקה הרביעית, מאור בוזגלו. איזה יופי, איזה פתיחה חלומית של נבחרת ישראל, פתיחה שכל אחד חלם עליה ויחלה, כמו שאמרתי. עולה דרך בוזגלו, שמחליט ללכת עכשיו דרך האמצע. רואה שם פה וצ'כטר, בתיאום עם בוזגלו, מצא יש להם את הכדור, זו ההזדמנות שלו! הנה 1-0, גול גדול של בוזגלו, איזה שילוב, פעולה יפה בינו לבין צ'כטר. ישראל עושה את ה-1-0, הגול היה באוויר כבר מהשריקה. בוזגלו בועט, בוזגלו כובש, 2-0 ישראל! בוזגלו, 2-3, בוזגלו הולך לבד, תראו את מאור בוזגלו, עדיין בוזגלו, עדיין בוזגלו, צריך להפקיע את זה! איזה גול מאור בוזגלו, איזו חגיגה ישראלית, כאן בראשון לציון, מאור בוזגלו עם דובדבן, שער ענק. עכשיו שער הקמפיין, שער שהביא אלפי הורדות. אוף, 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 אין מילים. לוקח את הכדור בחצי, עובר את כל ההגנה של מונטנגרו, וברגל ימין, מכניע גם את השוער. כן, תסתכל על הפנים של האוהדים, כל הסיפור באיזה תמונה אחת, איזה גול גדול. אלה הרגעים שבשבילם קונים כרטיס. 3-0, ברחנו בגול אחד מאיטליה. Gotta let me know, are we human, or are we dancer? My sign is vital, my hands are cold, and I'm on my knees looking for the answer. Are we human, or are we dancer? בוזגלו פנוי, ובוזגלו, מה עושה בוזגלו? 3-0! אוי, הגמה של הכוח המתאר המתגן, חולמת, חולמת וחולמת, ועכשיו היא גם חוטפת מאור בוזגלו כמו חלוץ. הולך לבוזגלו, בוזגלו מעלה כדור טוב, וזה חודר פנימה! איזה שער מפתיע, 40 שניות על השעון, ופתח תקווה חוגגת שער ראשון, 1-0, מאור בוזגלו, עם ה... אבל יש לו צ'כטר
השאיטה, כי דבר אחד נפרד, הטכניקה הביתה שלו היא פשוט מושלמת, כי הכדור מסתובב, הכדור טיפס לו, מאוד קשה לייצר ביתה מדויקת, תוך כדי לחץ כמו שהוא בעד עכשיו, תרשו את הילד הזה, שחקן אחד. שחקן שחקן זהו בוזגלו, מנסה את הטעות של צי, זה מסוגל, בוזגלו הרחבה, זה הביתה! והכדור הזה נכנס! אין זה שער מדהים! הכדור הזה להרחבה, עליה בוריאן, עכשיו בוזגלו ינסה להגיע, מגיע, אין שחקן שיותר מגיע לו לכבוש שער במשחק הזה ממאור בוזגלו, שבישל את שני השערים הראשונים, הרבה מאוד נחישות לאיליה יבוריאן, בוזגלו עם לא פחות נחישות, משתלם על הכדור, ומקרוב שם את זה בפנים. בדרן, עכשיו בוזגלו, יבוריאן מחזיר את הכדור הזה לבוזגלו, טעות של בדרן, יבוריאן תופס מקום, דימה! איזה גול יפה, 2-0 עצים! הוא פותח את העיניים ומסתכל, והנה זה שם! בוזגלו! 3-0 או 3-1, זה כבר לא כל כך משנה. שער מצוין של סכנין. הפעם בוזגלו מקבל את הבישול, כי יבוריאן ומחזיר לו חום. בוזגלו באמצע, בוזגלו עושה את התנועה. ובועד דימה! איזה שער של מאור בוזגלו! 1-0 של סכנין! יחד אתה יכול לעשות קולות של פרד! של סכנין ביתרון 1-0 בטדי! איזו התקפה מתפרצת! מצוינת! נתיים בוזגלו מיישר את זה לאמצע, מיוקה שער! מאור בוזגלו עם המהלך באגף הימני, מיוקה תופס מקום, מהלך מצוין של בוזגלו, מיוקה שם את זה ברשת, ב-1-0 למכבי תל אביב. כאן עבירה של בוזגלו בוודאי, אבל יש כאן בעיטה ממצב, מזווית קשה מאוד, שמעניקה למכבי תל אביב. את... היתרון הזה.
בוזגלו עם ההגבהה, והנה השער הראשון! 1-0 למכבי תל אביב! שעה אחת של כדורגל, 0-0, בוזגלו בועט! 1-0 למכבי תל אביב! יופי של שער, יופי של ביצוע, והוא בועט את הכדור בדייקנות מרבית לרשת. בוזגלו עם הגבהת הכדור והנגיחה פנימה! 1-0 למכבי תל אביב! עוד כדור קרן, זה מסוכן! ובכנס! וההצטרפות של בוזגלו, ועל זה אני מדבר, שיש שחקנים ויש להם חוש להפקיע שערים, ובוזגלו יש לו את החוש הזה, הוא יודע בדיוק איפה לעמוד. בוזגלו ליד הכדור, נימה! 3-0, אור בוזגלו! ישראלביץ' נותן את זה לבוזגלו, חייב לכבוש! 1-0 למכבי תל אביב! מאור בוזגלו מעלה את הצהובים ליתרון של 1-0, וזה קורה בדקה ה-26 של המשחק, שעה שביעי העונה למאור בוזגלו, שבפעם השנייה מול אלימלך מצליח להכניע אותו.